הזוהר הקדוש שהזכרנו קודם בפרשת ויקל, ורבנו מביא את זה לכמה מקומות בליקוטי מוהר"ן, הזוהר הקדוש עומד על נקודה יסודית מאוד מאוד חשובה, שרבנו ארי מביא את זה בספרים שלו. הנקודה היא מסירות נפש. תראו נראה מה זה נקרא מסירות נפש. אבל הנקודה היסודית שאנחנו יכולים לפעול זה מסירות נפש. זאת אומרת, לא התורה, לא המצוות ולא התפילה שלנו לא תועיל, אלא אם כן יש בה נקודה של מסירות נפש. זה לכן הזוהר אומר, הזוהר מדגיש את הנקודה הזאת, להמתיק, להמשיך רחמים, זה רק על ידי נקודה של מסירות נפש. צריך להתבונן קצת, להבין מה זה נקרא מסירות נפש. מה הכוונה שצריך לעשות מסירות נפש? רבנו אומר, הנפש זה הרצון של האדם. מסירות נפש זה למסור את הרצון. פירוש הדבר, לכל אחד מאיתנו יש רצונות. יש, כל אחד מאיתנו צריך לראות, להתבונן, לחפש בעצמו. מה אני יכול לעשות כדי לוותר על הרצון שלי? קצת. לא להתחיל בדברים גדולים. כי האדם שילך בדברים גדולים לא יצליח. אי אפשר לקחת, אדם לא יכול לקחת על עצמו עכשיו דברים שיהיו מהפכת עולם, כי זה ברור שזה לא יחזיק מעמד 5 דקות. היום זה המצב, 5 דקות זה לא יחזיק. אבל מה כן אנחנו יכולים? אנחנו יכולים לקחת דברים קטנים, לראות מה אנחנו יכולים לקבל על עצמנו, לעשות מסירות נפש. הנקודה היא לוותר על הרצון, לוותר על איזושהי נקודה של רצון. אחד הדברים החשובים ביותר של יש כמה כיוונים, כמה דרכים שאפשר לפעול בהם, אבל היסוד, מסירות נפש זה מסירות הרצון. אנחנו מוסרים את הרצון שלנו. מה זה נקרא למסור את הרצון? אני רוצה דבר מסוים, אני מוותר על הדבר שאני רוצה. זה נקרא מסירות נפש. לכן, זה מה שכתוב, זה הזוהר אומר, לא יעזור גם שנלמד תורה, נתפלל ונעשה מצוות, אלא אם כן יהיה בתוך התורה, המצוות והתפילה וההתחזקות שלנו יהיה נקודה של מסירות נפש. פירוש, העולם עכשיו אי אפשר להגיד עולם כמנהגו נוהג. יש פה מהלך חדש, יש פה מהלך אחר. המהלך הזה אנחנו צריכים לפעול על המהלך הזה, כנגד הדינים, להמשיך רחמים, ואפשר לעשות את זה. אפשר לעשות את זה. וכל אחד מאיתנו צריך להתבונן. מה אני יכול לעשות, מעט או הרבה, ולכתחילה ללכת על קצת. שאני לוקח על עצמי איזושהי נקודה של מסירות נפש. אני לוקח על עצמי משהו שקשה לי קצת, אבל אני לוקח על עצמי את הדבר הזה. הדבר הראשון, כל אחד, אם יכול, שכל אחד יבדוק את עצמו, כי אף אחד לא יכול להגיד לשני מה לעשות מסירות נפש. מדוע? כל נשמה זה עולם בפני עצמה, כל אדם יש לו את הקשיים שלו, את ההתמודדות שלו, את המלחמה שלו, מה שאף אחד אחר לא יודע. לכן, גם אם אדם יש לו איזו נקודה שהוא מרגיש, זה אני יכול לקבל על עצמי, ברוך השם, אל תחשוב שכולם יכולים לקבל על עצמם את הדבר הזה. מדוע? כל אחד יש לו את המקום שלו, אבל לכל יהודי יש במקום שלו איזו נקודה של מסירות נפש. לכן, אדם צריך לבדוק את עצמו. כל אחד צריך לעשות את החשבון נפש שלו, לבדוק את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי לעשות מסירות נפש. כדי לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, שהמטרה היא אחת, להמשיך רחמים על עם ישראל. אנחנו, כל העניין שלנו כרגע זה לבקש מהקדוש ברוך הוא שירחם על עם ישראל. זה גם, לא משנה אדם מה שיבקש היום. אדם חסר לו ממון, הכל. מה שאדם יבקש, יקחו את זה בשביל עם ישראל. זה שמעתי לפני כמה שנים, רב חיים קניבסקי. שהוא אמר למישהו, אל תתפלל הרבה על דברים אחרים, כי זה לא משנה, בקום אחרי קחו את זה על עם ישראל, אז תתפלל ישירות על עם ישראל. ודאי וודאי שעכשיו צריך את הנקודה הזאת. אז נבדוק, נתבונן בכמה נקודות של מסירות נפש. הדבר הראשון זה שרבנו מביא, וגם המקור של הדברים זה הזוהר הקדוש, הזוהר אומרת על הפסוק, כי עליך הורגנו כל היום, מה זה הורגנו כל היום? נהרגנו. מסרנו את הנפש כל היום. איך אפשר כל היום למסור את הנפש? מה זה? אומר הזוהר הקדוש, זהו תפילה. היסוד הראשון של מסירות נפש זה שאדם מתחזק באיזשהו, יקבל על עצמו איזושהי נקודה של התחזקות בתפילה. מה, לא משנה מה. לאחד, לקבל על עצמו, להגיד בוקר וערב בזמן, קריאת שמע, זה המסירות נפש שלו. והרבה היום בדור שלנו, זה הנקודה של מסירות נפש שלהם, להגיד בזמן קריאת שמע. אם אדם יכול לקבל על עצמו
את העניין של ההתבודדות, זה דבר גדול מאוד. שכל אחד יתבונן, כמה הוא יכול לקבל על עצמו בלי נדר התבודדות. 10 דקות, רבע שעה. מי שקשה לו, אם אפשר חצי שעה, מה טוב. אם אדם קשה לו, שיקבל על עצמו 10 דקות. לסגור את עצמו באיזשהו מקום, 10 דקות לדבר עם הקדוש ברוך הוא. רבנו אומר בשיחות הר"ן, רבנו אומר, שבשעה שאדם עושה התבודדות, הקדוש ברוך הוא אומר לכל הבית דין של מעלה, רגע, אין לי זמן כרגע, יש פה איזה יהודי שמתבודד. אני קודם כל הולך להקשיב, אני הולך לשמוע מה שהוא רוצה להגיד לי. אז בינתיים ממתינים בכל הבתי דין, אי אפשר לגזור גזרות. כל עוד יש יהודי שמתבודד, אז אי אפשר לגזור גזרות. הקדוש ברוך הוא אומר, למה, לכל הבתי דין, חכו רגע, תמתינו, אני חייב להקשיב ליהודי. יהודי קודם את כולם, את כל הבתי דין. לכן, וזה היה באינטיפאדה הקודמת, או במלחמת המפרץ, אני לא זוכר, אז הרב ברלנד תיקן שיהיה כל שעה לפחות 4 אנשים בהתבודדות. היה רשימות, היה ממש רשימות, היו מעבירים את זה מאחד לשני, והיה, בכל שעה היה לפחות 4 אנשים שעושים התבודדות. למה? הרב אמר את זה על היסוד של דברי רבנו. הוא אמר, אנחנו לא נותנים לקדוש ברוך הוא לגזור גזרות על עם ישראל. זה רבנו אמר, איך נותנים לקדוש ברוך הוא לגזור עלינו גזרות? מה זאת אומרת איך נותנים? אנחנו יכולים להשפיע? רבנו גילה לנו את היסוד הזה. כן, אנחנו יכולים להשפיע. ברגע צריך לדעת, כל אחד מרגיש מה, מי אני ומה אני. זה ברוך השם, יש ענווה, זה דבר טוב. אבל צריך לדעת שעם כל זה, כל זה שזה דבר גדול מאוד, שיש ענווה, עם כל זה רבנו אומר, יש בחינה שנקראת והגבה ליבו בדרכי השם. אדם יהודי, בתמימות ופשיטות, עומד ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש, ממליץ טוב, אומר לקדוש ברוך הוא, תראה מה קורה בדור הזה. מה יעשה הנער ולא יחטא? מה אפשר לעשות? הורדת מיליארד אתרים של, באינטרנט לעולם הזה. כשאנחנו מבקשים רחמים על עם ישראל, צריך לדעת, זה פועל. הבקשות שלנו פועלות מאוד. הקדוש ברוך הוא לא, אדרבה, על זה שאנחנו לא מבקשים בקשות, הקדוש ברוך הוא מקפיד עלינו. מה זה, יש כזה דבר, כתוב, אומר אחד מגדולי המקובלים, הרשש, שאחד מהמצוות החשובות ביותר זה שאדם מברך את הקדוש ברוך הוא. מה זה? אדם מברך את הקדוש ברוך הוא? מישהו שמע פעם שצריך לברך את הקדוש ברוך הוא? מה זה נקרא לברך את הקדוש ברוך הוא? מה הוא צריך שנברך אותו? אז שואלים את השאלה הזאת, שואלים, הרשש כותב, צריך לכוון בזמן שאדם מתפלל, שיכוון לברך את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא צריך ברכות שלנו? הקדוש ברוך הוא צריך את הברכות שלנו? אז באמת שואלים את השאלה הזאת, אבל באמת, יש ראיה מאוד חזקה לדברי הרשש, כן, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נברך אותו. הוא רוצה מאיתנו, הוא צריך כביכול שאנחנו נברך אותו. איפה זה כתוב? מעשה ידוע מאוד בגמרא במסכת ברכות. תניא, אמר רבי ישמעאל, ואני אלישע, כהן גדול, היה אחד הכהנים הגדולים הצדיקים ביותר בתקופת בית המקדש השני. היה גם מעשרת הרוגי מלכות. אומר, פעם אחת נכנסתי להכתיר קטורת לפני או לפנים. זה היה ביום הכיפורים. ורק ביום הכיפורים, כידוע, הכהן הגדול מותר לו להיכנס לקודש הקודשים, להכתיר קטורת. והוא אומר, וראיתי את הקטריקל כשם צבקות, יושב על כיסא רם ונישא, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא. מי אמר שזה הקדוש ברוך הוא? הכתוב הקטריקל, אולי זה שם של מלאך, אומרים התוספות, מגדולי מפרשי הגמרא מיד, על המקום הזה, אומרים, וזה לא מלאך, אלא זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז אלישע, רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, ראה את הקדוש ברוך הוא. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? הוא נכנס, הוא בא לבקר אותו בקודש הקודשים. מה הקדוש ברוך הוא אמר לרבי ישמעאל? אמר לו, תברך אותי. ביקש ממנו ברכה. הקדוש ברוך הוא ביקש מהצדיק ברכה. זה כתוב מפורש בגמרא במסכת ברכות. מה אמר לו רבי ישמעאל? מה הוא בירך אותו? מה זה הברכה של הקדוש ברוך הוא? משם נלמד מה זה לברך את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, יהי רצון מלפניך שיגולו רחמך על מידותיך ותיכנס עם בניך לפנים משורת הדין. זה הברכה של הקדוש ברוך הוא. שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תרחם על עם ישראל, זה גמרא מפורשת. זה רבי ישמעאל גילה לנו את הדבר הזה. בשעה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תרחם על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מחשיב לנו את זה, כאילו ברחנו אותו. מה זאת אומרת? מה עומק הדבר? עומק הדבר זה, שהקדוש ברוך הוא רוצה לרחם על עם ישראל.
זה הרצון שלו. אבל מידת הדין מונעת את זה. יש זמנים או מצבים שמידת הדין מונעת את זה. והרבי נתן כותב את זה בליקוטי הלכות. איך אפשר לבטל את מידת הדין? על ידי שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיגולו רחמך על מידותיך ותיכנס עם בניך לפנים משורת הדין. אז תרחם על עם ישראל. כשאנחנו מבקשים את זה, אז אומר, גילה לנו רבי ישמעאל, על זה הקדוש ברוך הוא אומר, אני מחשיב לכם את זה כאילו אתם ברכתם אותי. כביכול אני לבד לא יכולתי לרחם. אבל כשאתם מתעוררים לבקש ממני רחמים על עם ישראל, אז עכשיו אני יכול לרחם על עם ישראל. למה? כי זה היסוד שנקרא התערותא דלתתא. כביכול הקדוש ברוך הוא, ודאי שהקדוש ברוך הוא מצד עצמו הוא כל יכול, אבל הוא קבע חוקים בהנהגת העולם, והחוקים בהנהגת העולם, שגם הקדוש ברוך הוא לא יכול לפעול אם אנחנו לא מבקשים את זה ממנו. הוא רוצה לרחם עלינו, אבל הוא אומר לנו, אני לא יכול לרחם אם לא תבקשו, ככה בראתי את העולם, ככה אני רציתי לברוא את העולם. שרק על ידי, רק על ידכם אני יכול לפעול פעולות בעולם. ועל זה כתוב, קראנו בשבת פרשת בראשית, כתוב, ואדם עין לעבוד את האדמה. מה זה ואדם עין לעבוד את האדמה? רש"י מביא מדרש חז"ל. שום דבר לא צמח. הקדוש ברוך הוא ברא עצים, פרחים, צמחים, אבל הכל עמד בפתח האדמה. מדוע? עד שהאדם לא בא להתפלל, אין את הכוח הצומח. אין, העצים לא יכולים לגדול, הפרחים לא יכולים לפרוח, לא יכול להיות שום דבר. אז אומר רבנו אריה הקדוש, כי הקדוש ברוך הוא קבע חוק וכלל בבריאה. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל זה מה שהוא רוצה לעשות, לקבוע את החוק הזה. אם אתם לא מבקשים ממני, אני לא יכול לפעול את זה. אני לא יכול לפעול לבד, רק שאתם מבקשים ממני. לכן צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא רוצה לרחם עלינו. ובוודאי שעכשיו אין לו שום עניין עם שום, עם אף אחד מהשרצים האלה. הם שרצים, משוקצים, אין להם שום מציאות. לא לחשוב שגם יש להם כוח, אין להם שום כוח. שמעתי מהרב, וסיפרנו את זה לפני כמה שבועות, שלפני חודשיים שהייתי אצל הרב, אז הרב אמר שעכשיו שר צילם, כל הכוח הרוחני כבר התבטל, כל מה שהם עכשיו זה רק, זה כמו דבורים לעקוץ אותנו כדי שאנחנו נתעורר. לא צריך לפחד מהם. אז היום בבוקר הייתה תפילה עם הרב, דיברתי עם מישהו שהיה בתפילה, הרב אמר, אין מה לפחד מהם. הוא אמר, אסור לפחד מהם. הרב אומר, זה עבירה. העבירה שנשארה עכשיו זה רק לפחד מהם. הם דחלילים, גפרורים ושרצים. זה כל המציאות שלהם. אבל כדי שאנחנו נוכל להמשיך את הרחמים, צריך לעשות, הדבר הראשון של מסירות נפש, זה שאדם יקבל על עצמו, אמרנו את הנקודה של התפילה, והדבר הכי חשוב, לבקש על עם ישראל. שכל אחד יבקש רחמים על עם ישראל. וזה מתקבל. ומי יודע, מי יודע מה יראו לנו לעתיד לבוא? עמדת 5 דקות, דיברת עם הקדוש ברוך הוא. היה לך איזו התעוררות בלב. מי יודע, אולי בדיבור הזה, עכשיו הצלת 1,000 יהודים, אלפים של יהודים. אי אפשר לדעת. אז זו הנקודה הראשונה. זו הנקודה הראשונה של מסירות נפש, זה שכל אחד יתבונן. מה שייך לקבל בתפילה, בהתבודדות, זה מעלה מאוד מאוד גדולה, מי שיוכל לקבל על עצמו אפילו 5 דקות של התבודדות. התבודדות הקבעה, אדם לבד, סוגר את עצמו באיזשהו מקום, הולך לים, הולך לשדה, לא משנה איפה, העיקר שאדם יהיה לבד, אפילו 5 דקות, ולהשתדל לדבר עם הקדוש ברוך הוא ב5 דקות האלה. ואם אין דיבורים, זה גם עולה להתבודדות. אם קרה שאדם שתק, גם זה נחשב, אז הקדוש ברוך הוא גם יודע להקשיב לליבנו. אז גם זה עולה במעלת ההתבודדות. ולחזק מאוד, להגיד לאנשים, עכשיו המצב הולך ולוחץ, כל הלחץ, כל מה שאנחנו שומעים, זה אך ורק לעורר אותנו. לכן, עם מי שיכולים לדבר, להגיד להם, להגיד לכל אחד, לכל יהודי, תדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע כמה רחמים אתה יכול להמשיך על עצמך ועל עם ישראל על ידי הנקודה הזאת. זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה של מסירות נפש זה לראות, כמו שאמרנו, מסירות נפש זה למסור את הרצון, לוותר על איזה רצון שלנו. לראות שכל אדם יקבל על עצמו. אם למשל, אחד הדברים הגדולים ביותר שאדם יכול לקבל על עצמו, רבנו אומר את זה, רבנו אומר דברים נוראים על הדבר הזה. רבנו אומר שאדם, שלא יהיה ביזיונות לאף אחד. אבל אם יש ביזיונות, אז צריך לדעת, שזה עת רצון מאוד גדולה להמתיק דינים מעל עם ישראל. רבנו אומר
שאדם מקבל ביזיונות באהבה, אבינו אומר ככה, שאדם מקבל ביזיונות באהבה, הוא יכול להמתיק דינים מעל כל עם ישראל. ככה אבינו אומר. ויותר, יותר מהריגה אפילו. יותר אפילו ממה שהורגים יהודים. צריך לדעת אם במקרה קורה שמבזים, אז צריך לדעת, זה מעט השם. זה בא להמתיק דינים. אבינו אומר, יש תורה שאבינו אומר דבר נורא מאוד. ויש צדיק שהוא מאוד מאוד מפורסם. כולם יודעים ממנו. אז אבינו אומר שלפעמים הצדיק הזה צריך למסור את כל השם שלו, את כל הכבוד שלו, ולהפוך את כל הכבוד שנותנים לו, להפוך את הכל לביזיונות, ושהצדיק עושה את זה, כך אבינו אומר, הוא ממתיק את כל הגזרות, את כל הדינים מעל כל עם ישראל, על ידי הדבר הזה. כי זה, גם חז"ל אומרים את זה, גם אבינו כותב את זה, כתוב הרבה בספרים. אחד מהמתקות דינים הכי גדולות, זה ישמע ביזיונו אדום ואשתו. נכון שזה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, אבל כדי שנוכל לקיים את זה, בעזרת השם אנחנו מקווים שלא יהיה ביזיונות לאף יהודי ולא נצטרך את כל זה. אבל מה שאנחנו יכולים לפעול שנפעל, אחד הדברים שמאוד מאוד קשה בקבלת ביזיונות זה שעדיין האדם מקשר את הביזיון למי שביזה אותו. הנה עכשיו פלוני ביזה אותי. או רגע, הוא לא צודק. הנה, אני רואה עכשיו 13 סיבות שהוא טועה בזה. ועוד 13 סיבות למה גם צריך לקטול אותו בכל מיני שיטות. זה תלוי לפי החומרה של המצב. אז בסך הכל הגענו לשם הוויה מלא. 13 סיבות שהוא לא צדק, 13 סיבות לקטול אותו, הגענו ל-26, הגענו לשם הוויה. אנחנו מחוברים עם השכינה עכשיו בכל מה שאנחנו אומרים. הכל אמת איך כתוב בסוף הכתובה? הכל אמת ושריר וברור וקיים ויציב. אז הכל ברור. אבל לאט לאט זה עבודה. אבל בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. כשמבזים אותך, תסתכל לעבוד על זה חזק מאוד. זה לא הוא ביזה אותי. זה דוד המלך זכה להשיג. השם אמר לו כלל. לזכור, לא משנה. אז הוא טעה. יכול להיות שהוא טעה. יכול להיות שהוא גם שוטה גדול. אולי הוא גם רשע גדול. יכול להיות. זה לא מופקע. אבל שאדם ישתדל להתעלות מעל זה, ולהסתכל ישר על השורש של הדברים. גם אם הוא רשע, זה שמבזה אותי, זה לא משנה. אחרי הכל הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, לעלות אל הקדוש ברוך הוא ולעזוב אותו. זה עכשיו, זה מה שדוד המלך זכה, שהוא ברח מאבשלום. אז הוא אמר לקדוש, הוא אמר לאבישי בן צוריה, שקילו אותו, שמי בן גירה. אז הוא אמר לו, השם אמר לו כלל. השם אמר לו לקלל אותי. אז באותו רגע, הוא זכה לעשות תיקונים עצומים ונוראים מאוד, דוד המלך. אז זה המסירות נפש, זה הנקודה השנייה של המסירות נפש. זה הנקודה הזאת ישמע ביזיונו אדום ואשתו. ולכוון, להגיד במפורש לקדוש ברוך הוא, אני מקבל את זה באהבה להמתיק דינים מעל עם ישראל. ככה אנחנו צריכים היום לראות את עצמנו. הדבר השלישי זה לראות בכל אחד באיזה נקודה יכול להתחזק בנקודה של הצניעות, של הקדושה ושל הצניעות. אם זה עוד קצת שמירת עיניים, אם זה קצת שמירת המחשבה, להשתדל להתרחק מכל מיני מצבים לא נעימים. אדם קשה לו לשמור את העיניים, לכולם קשה לשמור את העיניים. שאף אחד לא חושב שהוא היחידי. אין היום מישהו שלא קשה לו, אולי יש איזה מניין בדור שלא קשה להם לשמור את העיניים. זה המציאות, זה המציאות. שאדם יקבל על עצמו לכבוד הקדוש ברוך הוא ולכבוד עם ישראל, ללכת 5 דקות שמירת עיניים. זה הכל. 5 דקות תקבל על עצמך. ואם תוכל אחרי שעה, עוד 5 דקות מה טוב. אבל לפחות להתחיל 5 דקות. 5 דקות לא מסתכל על אף אחד. זה מובטח, העולם ממשיך להתקיים. זה בסדר, הוא לא מתמוטט. 5 דקות לא נסתכל, לא נסרוק את המציאות, העולם ממשיך להתקיים בזה. אז זה שם, באותו מקום, הזוהר הקדוש אומר, שאחד הדברים שמאוד מאוד מבטלים, גזרות ודינים מעל עם ישראל וחס ושלום מגבירים, הזוהר הקדוש אומר שמה, זה כל העניינים של קדושה, העניינים של קדושה וצניעות, להשתדל להילחם בזה. הניסיון לכל אחד, במקום שבו הוא נמצא, יש ניסיונות גדולים בזה. אבל צריך לדעת דבר מאוד חשוב. ברגע שגם אם לאדם יש ניסיונות, וגם אם יש לו אפילו מחשבות לא טובות, זה עדיין לא אומר שהוא נכשל. כי השאלה מה הוא עושה עם זה? לקחת את הקשיים, לקחת את הניסיונות לדיבור עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אם יש לך עכשיו, אם לאדם יש פתאום מחשבות לא טובות, אז במקום
לא ליפול לא לעצבות, לא ליפול לא, לא ללכת אחרי התאוות, אלא לקחת את זה לדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. וכזה צריך לדעת, אחד מהדברים שממתיקים את הדינים, יותר ויותר מעל עם ישראל, זה הנקודה הזאת של קדושה וצניות. ברגע שאדם זוכה, כל 5 דקות של שמירת עיניים, מבטל גזרות מעל עם ישראל. ככה זה ממש כפשוטו. ועדרה, וזה שזה קשה, אז זה פועל יותר. זה עוד יותר מסירות נפש, הדבר הזה. ולהגיד, להתחיל לחזק, היום צריך לדעת, כל מי שקשור קצת עם רבנו, קשור עם דעת אמיתית, אנחנו כולנו שלוחים, כולנו שלוחים של רבנו, ללכת ולהגיד, לדבר עם אנשים, לחזק אנשים, ככל שיעבור הזמן, הלבבות רק ייפתחו יותר. לא יהיה מי שיחזק. אז הרבנו עכשיו מאיר לכל הנשמות, להפוך את הדיכאונות והעצבות לשמחה, להתחזקות, להתעודדות. אני אגיד לכם חידוש מבית מדרשו של הרב שלום ארוש. היום זה יצא. לא יודע מי אמר את זה, ככה שמעתי. הישיבה של הרב שלום ארוש אמר, ראיה שצריך, רבנו אומר, שעל ידי ריקודים ממתיקים דינים. אז הרב אמר, כך שם מהבית מדרש של הרב שלום, שמעתי, ראיה לדבר, לדקור זה אותיות לרקוד. זה החידושים של ברסלב. צריך להפוך את כל הדקירות לריקודים, להתחיל לרקוד מכל הדברים. אז זה 3 נקודות החשובות. זה מה אפשר לפעול, צריך להאמין באמונה שלמה. אדם שמע, יש מלחמת גוג ומגוג, הרוסים באים, פוטין, לך דבר עם הקדוש ברוך הוא הזה. ובעיקר, בעיקר, לתפוס את הנקודה הזאת, להמליץ על עם ישראל, ללמד זכות על עם ישראל. זו נקודה מאוד חשובה, הנקודה הזאת ללמד זכות על עם ישראל. למה זה חשוב? כי זה האמת. באמת, רובה דרובה של הדברים, אם לא הכל, ודאי, שרובה דרובה של הדברים זה אונס, שוגג, אנשים בקושי יודעים איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. הקדוש ברוך הוא יודע את זה, רק מה הוא רוצה? שאנחנו נבוא ונגיד לו את זה. זה מה שחסר פה, זה ההתעוררות שלנו להגיד את זה לקדוש ברוך הוא. אז זה הנקודה הראשונה בסיפור שלמדנו על דוד המלך, על מה בא אחרון האף. היה צריך לבנות את בית המקדש הראשון, לא היה מספיק התעוררות. עכשיו נתקן את זה בעזרת השם.